שלום חברים, בסרטון ההדרכה הבא אני הולך להסביר את תהליך רכישת הפאנלים מחוץ לחבילה הבסיסית אותה רכשנו במעמד ההרשמה. על מנת לבצע רכישה של פאנל אנחנו כמובן צריכים לדאוג שיש לנו מספיק כסף ב-e-wallet, והכנו סרטוני ההדרכה בנפרד כיצד מטעינים כסף ל-e-wallet. אנחנו ניגשים ל-Purchase Panels, פשוט מאוד מציינים את כמות הפאנלים מכל צבע שנרצה לרכוש. אנחנו נרצה לרכוש בדוגמה הזו 11 פאנלים צהובים בעלות של $110 ו3 פאנלים סגולים בעלות של $90. נרד למטה, נלחץ על Buy Now, נקבל סיכום של ההזמנה, סך כל ההזמנה $200, נלחץ על Next. אנחנו מקבלים הודעת מערכת שמציינת שכרגע יש לנו בארנק $250, ולאחר הרכישה יוותרו לנו בארנק האלקטרוני ב-e-wallet $50. נאשר. זהו, הרכישה בוצעה בהצלחה. על מנת באמת לראות שקיבלנו את כל הפאנלים שרכשנו, ניגש פשוט מאוד ל-Manage Inventory, ל-View Panels. כאן ניתן לראות את כל הפאנלים הנוספים שנוספו אלינו מעבר לחבילה. ניתן לראות שכל הפאנלים הללו הם פאנלים לא מוסמכים. ניתן להבחין זאת על ידי האינדיקציה שבצד ימין בריבוע של ה-Qualify Panel הופיע לנו המספר הנדרש להסמכה. במקרה הזה פאנל צהוב מצריך 5,000 נקודות, 5,000 היטס בשביל לעשות הסמכה. אז כל הפאנלים הללו שמופיע להם המספר הזה הם פאנלים לא מוסמכים. ניתן לראות שיש לנו כאן באמת עמוד נוסף גם. בסך הכל קיבלנו כאן 11 פאנלים. חשוב לזכור שהתפקיד שלנו הוא לבצע הסמכה לכל פאנל. קיים סרטון הדרכה בנפרד לגבי כיצד מסמיכים פאנל. לזכור שעל מנת שאנחנו נממש את הרווחים שלנו מהפאנל, אנחנו חייבים לבצע הסמכה לפאנל. קיים סרטון הדרכה נפרד שבו אנחנו מסבירים על תהליך ההסמכה של הפאנל. ברגע שאנחנו מבצעים הסמכה של הפאנל, אנחנו למעשה גם נועלים את הפאנל אצלנו. במידה ואין לנו מספיק נקודות טראפיק פוינטס בשלב הזה, אנחנו רוצים כן להתחיל להפעיל את הפאנל. מאוד חשוב שנלחץ על לוק. לחיצה על לוק משמעותה שהפאנל משוייך לחשבון האישי שלנו, הפאנל מתחיל לעבוד עבורנו. במידה וכבר יש לנו נקודות להסמכה של תנועה, ברגע שאנחנו לוחצים על Qualify Panel, אוטומטית הוא גם נועל את הפאנל ומשייך אותו לחשבון שלנו. עד כאן הסרטון. ההמלצה היא לעבור ולצפות בסרטון הבא שבו נסביר כיצד מבצעים הסמכה של פאנלים. בהצלחה.